ברוכים הבאים לשפות-שלי, בית ספר לאנגלית ושפות נוספות. אני אריאל, אני נמצא כאן עם ג'וש. Hello, how are you, Ariel? How are you, Josh? I'm wonderful. I think people will be surprised, יהיו מופתעים if I just say אני לא נמצא פה עם ג'וש. Yeah, I'm not with Josh today. Or you can say that you're not with me and I can just change my name. Okay. You can call me Bob today. We can call you Jorge. Jorge? Jorge. I said Jorge. And there was actually a funny bit in a movie where he changed with a kid, Jorge, whatever. So that's pretty funny. So you can either be Josh or you can be Jorge. I'm Jorge. Okay. So today, כמו שהבטחנו, אנחנו נדבר היום על נושא דקדוקי מעניין. כן, אז קוראים את זה Reflexive Pronouns. אוקיי. אז זה משהו קצת מוזר, זה בעצם, מה זה קודם Reflexive? רפלקס זה כמו, אומרים רפלקסיבי בעברית. רפלקסיבי, אז בעצם זה משהו קשור לגוף. תגובה. אבל מבחינת כזה ביולוגי, זה קשור לגוף, איך הגוף עושה משהו, אנחנו עושים משהו מבחינת רפלקסיבי, נגיד אור פותח וזה ממש ממש בהיר, אז העיניים שלנו מתקטנים, אז כזה סוג של רפלקס, נכון? תגובה. אז מה זה, בעצם מבחינת דקדוק, מה זה אומר? זה מילים שאנחנו משתמשים, זה מה היו המילים כמו you, he, she ואת, נכון? הפרונאונס, הכינויים, אבל זה הכינויים שרק מדברים על הבן אדם או על הדבר שעושה את הפעולה. Alright? So, בעברית המילים האלו הם כמו עצמי, עצמו, right? So אני לא הייתי אומר, אני מדבר עצמך, אני אומר, אני מדבר איתך, נכון? אז מתי הייתי משתמש בעצמך? אתה יכול לתת דוגמה עם עצמך בעברית? עצמך, בוא נגיד, הוא משחק בעצמו. בעצמו, אוקיי? אז בעצמו, בעצם הוא עושה את הפעולה לבד כזה, או איתו, עם היכולות שלו. הוא עושה את זה בלבד. נכון? So זה בעצם דרך להדגיש שהוא עושה את זה, וזה כמו הנושא. הוא הבן אדם שעושה את הפעולה. יפה מאוד. So באנגלית זה די קל, כי זה קצת דומה לאיך מבטאים את זה ואומרים את זה בעברית. So יש לנו את המילה עצם בעברית, נכון? שזה גם bone, אבל גם כזה self, מישהו, נכון? אז באנגלית אנחנו משתמשים במילה self, אוקיי? So self זה גם סוג של מישהו, או כזה. So our reflexive pronouns for עצמי, הייתי אומר my, והמילה self, אוקיי? אז תשימו לב ש-my זה שלי, נכון? זה שלי העצם, נכון? העצם שלי, אז עצמי, אוקיי? yourself זה גם שלך, נכון? yours or yourself, אז עצמך, ואחרי זה קצת משתנה, אז משתנה, כמו herself, זה קצת משתנה, אז herself. אז זה עדיין סוג של בעלות, אבל אחרי זה יש לנו himself, שזה אותו, נכון? אז עצמו, so herself, עצמה, בעצמה, himself, עצמו, בעצמו, וגם זה לא צריך להיות בעצמו, עצמו, אוקיי. אז ourselves, עצמנו או בעצמנו, themselves, עצמם, אותם, הם, and yourselves, אתם, עצמכם. אז מה שמעניין כאן, שזה אחד מהמקרים שבעצם יש לנו דרך לבטא אתכם או אתם, וזה משתנה מאתה ואת. אז למדנו כבר ש-you זה יכול להיות אתה, את, אתם, אותם, אתכם, זה יכול להיות את כולם, נכון? אז yourselves זה בעצם דרך לבטא רק לקבוצה אנשים. ואם אנחנו מדברים על דבר שנגיד עושה משהו בלבד או לעצמו, אז היינו אומרים באנגלית itself,
Can you give us an example like of sentence structure? Let's go through one. יפה. So, אני יכול להגיד, כל בוקר אני מצחצח את השיניים ומסתכל על עצמי במראה, נכון? נכון. אז באנגלית הייתי אומר, each morning I brush my teeth and stare at myself in the mirror, נכון? על עצמי, at myself, right? Okay. Can you give me another example? Okay. My dad and I painted the house ourselves. Ourselves. אז מה זה אומר ourselves? Ourselves בעצמנו. בעצמנו. אז רק אתם עשיתם את זה. נכון. Okay, very good. I have another example for you. And this is a good one. It's an example of a student who is not that good. He doesn't have a good work ethic. So, הייתי אומר, פול מעתיק את השיעורי בית של החבר שלו, במקום לעשות את זה בעצמו. נכון? נכון. So, הייתי אומר, Paul copies his friend's homework instead of doing it himself. And כי אנחנו מדברים על Paul, so remember him. ישר. himself. ותשימו לב, guys, זה חזרה על הדקדוק מפעם, אבל Paul copies זה אומר שפול מעתיק באופן כללי. אז אנחנו יודעים שפול עושה את זה תמיד, או הוא כנראה הוא עושה את זה יותר מפעם אחת, הוא לא עושה את זה כרגע. As that is why he copies his homework and not copying. Okay, nice. That's a nice tip. He's copying in general. Could be copying all the time. כי אני מדבר עליו עכשיו כמו נחש. He copies. He copies. כל הזמן אולי. כל הזמן, כן. או באופן כללי. Very good. Okay, these are important. These are the backbone of speech, basically. Yeah. But what's important to know is that the changes, מה שחשוב לראות, כי אני וג'וש כרגע רואים את זה ויזואלי, את ה-reflexive pronouns, את הרשימה, אבל myself, himself, אבל כשאנחנו הולכים ל-ourselves, או themselves, אז מוסיפים VES במקום ה-F. All right, so that's actually, בוא נסתכל על זה לשנייה. You raised a very good point, okay? So if we look at the words myself, yourself, herself, and himself, עצמי, עצמך, או עצמך, עצמה ועצמו, אנחנו רואים שהמילה self מסיים עם F. אבל אם אנחנו, וגם המילה itself גם, עצם הדבר, עצמו גם. אבל אם אנחנו מדברים באופן רבים, יש לנו שינוי מה-F בסוף להיות V. אז במקום ourself, זה ourselves. אז למה עושים את זה? אז הדרך פשוט להסביר את זה, זה פשוט כי יש S בסוף וזה רבים. אבל בעצם גם יש משהו כזה סוג של mechanical going on, right? אז יש לנו self, מסיים עם הצליל F זה סוג של צליל חלש, נכון? אבל בגלל שאנחנו צריכים להוסיף E ואז S, ואחרי המילה כזה ourselves, נכון? אז אי אפשר להוסיף את ה-E אחרי ה-F, זה נשמע מוזר, נכון? אז בעצם בגלל שאספנו את ה-E אחרי ה-F, הוא גם גרם את ה-F להיות צליל חזק. אז במצב הזה אנחנו משתנים את הצליל לגמרי וכותבים את זה אותו עם V במקום F. וגם אפשר להגיד שה-S בסוף אנחנו מבטאים אותו כמו Z, לא S. וזה כל בגלל ההשפעה של ה-E שם. אוקיי, מצוין. You know, we could be a little bit confusing for מי שלא דובר אנגלית native בעצם, בעיניי, is the examples of the difference between themselves, ourselves, and yourselves. It could be difficult one to comprehend in speech. For example, the kids left the house, הילדים עזבו את הבית, בעצמם. Okay, so it would be, they left the house themselves. Okay. כי מדברים עליהם. עליהם. The kids, him, them. ואחרי זה חושבים על המילה self, נכון? עצם. אבל בגלל שזה עצמם, זה רבים, אנחנו צריכים להוסיף את ה-E-S בסוף. ה-E משפיע ב-F, נכון? וה-F הופך להיות V, וה-S בסוף מבטאים כמו Z. אז אומרים
themselves. אוקיי. ואם אני צריך להגיד, לדבר עלינו, about us, לא על הילדים, אבל עלינו כאן, אז הייתי אומר, אם אני רוצה להגיד לי וג'וש, נעזוב את החדר בסוף השיעור. So we are going to leave the room. אם אני רוצה להגיד בעברית, בסוף השיעור, אני וג'וש נעזוב את החדר בעצמנו. At the end of the lesson, we're going to leave the room by ourselves. כי אנחנו מדברים עלינו כרגע. בלבד. אוקיי. אז זה די ברור. themselves, שאנחנו מדברים עליהם. אוקיי? ו-yourselves, זה, תן לנו דוגמה. על עצמכם. As I usually tell my students that they need to do their homework themselves. So I say to them, you got to do your homework yourself. Or if it's a group, I say, y'all got to do your homework yourselves instead of in class. Okay, אז בעצמכם. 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 בזמן החופשי שלכם. All right, perfect. All right, so לסכם את השיעור של היום. We have כמה מילים, myself, yourself, herself, himself, ourselves, themselves, yourselves, ו-itself. עצם הדבר. יש לנו דוגמה של itself? אז אם הייתי רואה חתול ברחוב, נכון, והוא נראה רעב, אבל אני שמתי אוכל בצד, והוא לא כזה אוכל את האוכל ששמתי, אז הייתי אומר, he can choose for himself, or he can, אם אני לא יודע אם זה בן או בת, הייתי אומר, it can choose for itself, אז זה יכול לבחור לעצמו. אוקיי, זה יכול לבחור לעצמו. But for Israelis, how could they identify to put it? ולא פשוט, אם אנחנו לא יודעים אם זה בן או בת, זה itself. Yeah, itself. Okay, so be safe with the pronouns. וגם אם זה משהו, אם זה דבר. אם זה דבר, אוקיי. אז אם אנחנו לא יודעים אם זה זכר או נקבה, אם אנחנו חושבים שזה משהו, תשתמשו ב-itself. left it alone by itself. שאלתי את זה לבד, בעצמו. כן. אם זה דבר פיזי, זה itself. Okay, awesome. אז תודה רבה. Next week we've got an interesting podcast coming up. I didn't share it with you yet because we're still working on it. It's in the pipes. But today is officially the announcement of the new Tesla bot AI. Okay. And next week, I think we're going to be talking about entrepreneurs, businessmen, very famous entrepreneurs, and a little bit of English around that, and some topics about technology. אז אם אתם מעוניינים בדברים כאלה, יש לנו צער מילים מגניב לשבוע הבא. אנחנו נתראה שוב next week. פודקאסט קצר היום. But we're trying to keep it short, so you guys are engaged. Thank you for listening. אני מקווה you guys keep it cool and reflexive. And thank you for listening to our Reflexive Pronouns podcast. לכל שאלות, צרו אותנו קשר, 053-550-1976, info@שפות-שלי.co.il. Give us a shout out. Josh is always happy to hear from you guys. כינויים ואריאל, אנחנו גם נשמח. Have a nice weekend. Bye-bye.